בשנים האחרונות גוברת התופעה של פשיעה חקלאית לעתים בשילוב של טרור לאומני, והחקלאים משווים לסיוע של הממשלה. בחודשים האחרונים סובלים בעיקר החקלאים בגליל. יורם כהן היה שם והביא את סיפורם. כך נראה הטרור החקלאי בצפון הארץ. בית אריזה וקירור מוצת ביישוב יסוד המעלה. זה קרה בקיץ, בפעם השלישית בשנתיים האחרונות, שאלמונים הציתו את המקום. הנה כך תועדו המחבלים מבצעים את הפשע. תכף ידלק מוקד שלישי בצד ימין ומוקד רביעי. פיצוצים. כשהגעתי לכאן הגיעו כוחות הכיבוי וכבר לא היה מה להציל. מה גובה הנזק? אנחנו מדברים על עד 10 מיליון שקלים. ערן מתוסכל מתקשה להקל את הטרור האלים שמתנהל נגד ענף החקלאות, שממנו מתפרנסים הוא וחבריו בצפון הארץ. זה טרור נגד החקלאים, זה אנחנו ממש, אין כרגע שום כיוון, אנחנו לא יודעים אם זה פלילי, אנחנו לא יודעים אם זה לאומני, אנחנו חיים בערפל. לפני כשלושה שבועות, הפורעים הציתו את בית האריזה של שכנו, מאות ארגזים עלו באש. החקלאים חסרי עונים השקיעו מיליוני שקלים בהבטחת המפעלים, מצלמות בכל פינה, תאורה וגדר היקפית. יעד מבוצר. אנשים שראו מה אני בונה כאן אמרו לי שאני מקים פה איזושהי מצודה, מבצר. טרור משיג בסוף את מטרתו. יש פחות חקלאים ויש יותר אדמות שעוברות לידיים אחרות או קרקעות נטושות. ולכן התחושה שהמדינה מפקירה את המרחב הכפרי היא תחושה אמיתית. יש כיוון של ירידה ואני יודע שהשר לביטחון פנים עושה מאמץ גדול. יחד עם שרת המשפטים אנחנו מתכוונים להחמיר בענישה וליצור כנסות מנהליים שיקלו עלינו את ההרתעה אל מול אלה שפוגעים בחקלאים. בית האריזה רב קור בראש פינה. הפועלות אורזות אגסים שמביאים למקום חקלאים מהאזור. אגסים משובחים גאוות הגליל. האגסים הישראלים מצוינים ונותנים מענה והציבור אוהב אותם. וחוץ מזה אנחנו חקלאים, מה רוצים? שנייבש את הארץ הזאת, שלא תהיה פה חקלאות? כך נראה בית האריזה לפני כחצי שנה. גרונר צילם את הסרטון הזה בטלפון הנייד שלו. בשנתיים האחרונות, המפעל הזה הוצת 3 פעמים, הנזק מיליוני שקלים. פשיעה או טרור אחר? אני לא נביא, אבל אני חושב שיש פה שילוב של טרור אחר ופשיעה. כלומר, גם לאומני וגם ניסיון... יכול בהחלט להיות. הם נזרים בלשונם, משתדלים לא לקבוע מי אחראי, אבל אחד מכיווני החקירה, שהעבריינים ממשפחת פשע מוכרת מהכפר הבדואי טובא זנגריה, קשורים להצתות. ההתרחשויות אומרות שיש מישהו שמנסה לעשות רעש גדול מאוד בגליל כדי להראות שהוא פה קיים ואני לא יודע מה הוא מצפה שיצא מזה. לאחרונה חברות הביטוח הודיעו לחקלאים שלא יבטחו את המשקים שלהם על חבלות בזדון. אנחנו סיכמנו בדיוני התקציב לפני שבוע עם משרד האוצר שאנחנו ניתן סכום תקצוב מיוחד לקרן נזקי טבע שתעשה תוכנית מיוחדת שכבר מוכנה אצלנו לבטח את אותם חקלאים מפני אותו טרור חקלאי. נאמר שיוסיפו 15 מיליון לטובת קרן נזקי טבע משרד החקלאות. זה כמובן לעג לרש. זה מעט מדי, מאוחר מדי ובקצב איטי מדי. הנזק אינו רק למתקנים ולציוד, הוא משפיע על כל החקלאים באזור, אפילו על הפועלים השכירים. תגיד, מה אתה אומר על זה ששורפים פה לחקלאים? מה אני אגיד? אמרתי לך, מי שיתפסו שיסרפו אותו מצידי. טרור החקלאות אכזרי, פשיעה שמאיימת על פרנסתם של עשרות אלפי חקלאים שנאלצים להתמודד עם בצורת, מכסות מים ומחסור בכוח אדם. אני מצפה שהמדינה תיקח אחריות והמדינה תגיד, איפה שאני לא מסוגלת לספק ביטחון, אני מספקת ערבות מדינה לביטוח. ואם את המינימום הזה לא יעשו, אז אני שואל את עצמי באיזה מדינה אני חי. כן, נאמר עכשיו שלום לאלירן לוי, כתבנו לענייני משטרה. אתה מדווח על הקמה של מחלקה מיוחדת של משמר הגבול שמטפלת בדיוק בפשיעה הזו. כן, אז בצל הפשיעה החקלאית וההתגברות שלה, כפי שאנחנו רואים, היום חונכים במגב באופן רשמי את יחידה שנקראת מרכז הבינה, שזה למעשה מחלקת חקירות ומודיעין ארצי לטיפול בפשיעה החקלאית. היחידה הזאת למעשה התחילה לעבוד כבר מחודש נובמבר האחרון, היום היא נחנכת באופן רשמי.
המפכ"ל, רב ניצב רוני אלשיך, ובכירי המשטרה במערכת הביטחון מגיעים לדבר הזה, בהחלט שמים על זה פוקוס מאוד מאוד גדול, מנסים לפחות על כל הנושא של הפשיעה החקלאית, וכן לתת איזשהו מענה לחקלאים. במקביל לזה, המשטרה, המגב של המשטרה, מפרסמים היום את סיכום הנתונים שלהם בפשיעה, בטרור החקלאי לשנת 2017, ביחס לשנת 2016, ואנחנו נסתכל על שני נתונים מעניינים. הנתון הראשון הוא ירידה שרושמים במגב לטענתם של 6.4% במספר התיקים שנפתחו בתחום פשיעה חקלאית. ונתון שני זה עלייה נוספת שיש בכמות כתבי אישום שהוגשו בשנת 2017, עלייה של 23.5%, 147 כתבי אישום לעומת 119 כתבי אישום. יש כאן הרבה מאוד עבודה, אבל מי שחושב שהקמה של יחידות והקמה של עוד דברים זה מה שיחסל את הפשיעה החקלאית, הוא טועה. כנראה שהיא תישאר איתן, אולי במינונים נמוכים יותר, אבל תישאר איתן. כן, לירן, אני רוצה באמת לצרף את הפרשנים שלנו. נראה שמי שעושה כרגע את רוב העבודה במלחמה בפשיעה החקלאית הם ארגונים כמו השומר החדש, כלומר, יש המון תסכול. אז קודם כל, בוקר טוב למשטרת ישראל, הגיע הזמן שהם יקימו כזה מערך. צריך להבין גם שזה שיש ירידה בתיקים, זה לא אומר שאין מקרים, פשוט גם יכול להיות מצב שאנשים מתייאשים ולא מדווחים, אבל באמת מי שנותן את רוב הטיפול בסיפור הזה זה גופים אזרחיים, אנשים שמתנדבים, עובדים בלילות, מחפשים לסכל את הדבר הזה, וצריך גם להגיד, המון בצפון והמון גם בשומרון. יש גם סוגיה שעולה בכתבה, שהרבה מהמקרים מדובר פגיעה לאומנית בעצם. זה קורה גם בצפון וגם בדרום. זו דוגמה קלאסית לחדלות האישים, לאימפוטנטיות של משטרת ישראל ושל כל כוחות הביטחון בעניין הזה. אין רצון באמת להתמודד עם זה כמו שצריך. פשוט מעבירים את הזמן. זה שמקימים עכשיו יחידה זה הרי לעג לרש. זה דבר שהיה צריך להתרחש מזמן וצריכים להיות בגרוף ברזל כנגד כל אלה שעושים את זה. הסלחנות מעודדת את האנשים להמשיך ולעשות את הפשיעה. הסלחנות מעודדת על זה אנחנו מסכימים לחלוטין. של מערכת המשפט, רגע, גם של מערכת המשפט צריך לומר. הסלחנות היא של מערכת המשפט. של כל המערכת. לא. אני עוקב ומסקרת מגב. אני אומר לך שאני מכיר חקלאים שלא מגישים תלונות, כי הם יודעים שאף אחד לא יתנהל. נכון, נכון, יש גם כאלה, יש גם כאלה. אבל גם צריך לומר ביושר, אני מסקרת מגב לא מעט זמן, ואני רואה התגברות בטיפול שלהם בדבר הזה. אני רואה הרבה מאוד תפיסות שנעשות. וכמו שאמרתי כאן בהתחלה, אי אפשר למנוע לחלוטין את הגנבות. כנראה שמי שרוצה לגנוב יצליח, אפשר להוריד את זה. זה לא משמעותית, זה בטוח. גם הצטות רק בשביל להזיק. כן, בהחלט מצב מתסכל. לירן לוי, תודה רבה. תודה לכם.